למה אשכול הוא חצי נחמה? כי הוא צרת רבים. טוב. כן. דובי, תפתח את הרדיו, חדשות. כל ישראל מירושלים, בוקר טוב. השעה 7 ועלי החדשות בעיקרן תחילה. מה ההבדל בין אשכול לבין ג'יימס בונד סוכן 007? מה? השבע. טוב, די, הוא תכף צריך להגיע. רגע, רק עוד אחד. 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 מלצר שאל את אשכול, מה תרצה לשתות? מכירה את תה או זה. קפה? אז אשכול ענה לו. חצי קפה. וחצי תה. נו, אני רואה שמח לכם היום. אדוני ראש הממשלה, באמת, סליחה. לא נורא, אני בחברה טובה. גם על צ'רצ'יל סיפרו בדיחות. שפרה, הדיון הקודם שהיה על המוביל הארצי, אני רוצה סיכום שלו עד 10. אתם תעמדו בזה. אתם? את והקטנצ'יק. אין בעיה. זה בוא. יונה. כן. תכיני לי תה. אתה רוצה גם? רק אחד. שני החצאים, רק תה. יונה, אמרתי לך להפסיק, נו. עדי, כן. מה יש לנו להיום? ב9, פגישה עם נציגי מושבי הנגב בקשר לחוק לעידוד התמריצים. ב10, הנהלת התעשייה הצבאית. 11, דיון על הרחבת המוביל הארצי. ב12, פגישה עם השגריר האוסטרלי. ובשעה 2 יש לך ארוחת צהריים עם גולדה. אדוני, אני באמת מתנצלת. שטויות, יונה. בן אדם שלא מוכן שיספרו עליו בדיחות, זה לא בן אדם רציני. תודה. יונה, רק רגע. יונה, אוי ואבוי לך. אוי ואבוי לך. אם את תשמעי איזה בדיחה שבאמת טובה עליי, ואת לא תספרי לי. מבטיחה. מבטיחה. גבירותיי ורבותיי, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, monsieur le Premier ministre Lévi Eshkol et son épouse, messieurs les ministres, officiers et personnels diplomatiques, je souhaite spécialement des bénédictions à l'État d'Israël, sa direction, et bien à ses habitants aussi. Puisse la paix régner entre Israël et ses voisins, et Israël continuera à prospérer. לחיים, santé. תעבוד. כאן הוא כולו נופת צופים, אבל בצרפת הוא לא מחמיץ שום הזדמנות להשמיץ אותנו. דיפלומטים. בשביל זה משלמים להם. להגיד דבר אחד בלב ודבר אחר מאחורי הגב. אם לא, זה לא דיפלומטי. כמו כל הפוליטיקאים. או, הנה יצחק. אדוני ראש הממשלה, יצחק, אני רואה אותך בלי כוס פה. אפשר מילה איתך? בארבע עיניים. ובסדר. בלאו הכי אשכול מספר לי הכל בבית. מה קרה? נאצר. מה איתו? הוא מתחיל להזיז כוחות לכיוון סיני. אמן מדווח שלפחות 2 דיוויזיות נעות לכיוון סיני, בנוסף ל2 שנמצאות שם. דווקא עכשיו לא יכול היה לחכות לאחרי החג. זה נראה לך רציני.
זה נראה לא טוב. אני מבקש רשות, בינתיים, לגייס חטיבת מילואים אחת. בוא, חכה עם המילואים. בוא תסתפק בינתיים בכוננות של הכוח הסדיר. אחרי החג נקיים דיון בממשלה ושם נחליט בעניין גיוס המילואים. אז תדווח לי על המתרחש בינתיים. אתה בטוח? זרימת הכוחות לסיני בשיא הכוח. יום-יומיים לכאן או לכאן לא ישנו הרבה. טוב, אז בכל זאת חג שמח. ומה שנשאר ממנו. בואו נחזור לצרמוניה. נו, משהו מעניין? ולא הבנתם שום דבר חדש. בזמן שאנחנו מדברים, המצרים מזרימים את כוחותיהם לסיני. הראל, אולי תסביר לחברים את הרקע לכל ההתפתחות הזאת. אחרי שבאפריל הפלנו 6 מיגים סורים, הרוסים לקחו את זה יותר קשה מהסורים. בוודאי. זה נשק מערבי נגד נשק סובייטי. בדיוק. הרצנו שדר שבו הרוסים הודיעו שאנחנו מרכזים כוחות ליד הגבול הסורי כדי לתקוף את סוריה. הכל מתחיל מהרוסים. יש באמת ריכוזים כאלה? אף חייל ישראלי לא נוסף לגזרה. יש שם בדיוק את אותו הכוח שהיה קודם, כדי להגן על היישובים שלמטה מפני הסורים. אני הצעתי לשגריר הרוסי לצאת לשטח, לראות שתגבור הכוחות שלנו איננו מעבר לרגיל. מוסקבה התנגדה לכך. כרגיל, הם לא מוכנים לתת לעובדות לבלבל אותם. אם מערך כזה יכול להפוך להתקפי תוך זמן קצר, צריך לשים כוח יותר גדול מולם. בינתיים עומדים מולו רק כוחות סדירים. דוד נגד הרבה גוליאטים. השגריר שלנו בארצות הברית נפגש עם תת שר החוץ האמריקאי. תת שר החוץ ביקש שלא ניגרר לפרובוקציות ושנשמור על איפוק. רדיו קהיר מוסר שמצרים דורשת פינוי של כוחות האו"ם. זה היה צפוי. אבל גירוש המשקפים עדיין לא נותן עילה למלחמה. על כל פנים, אני מבקש רשות לגייס 2 חטיבות שריון מתוגברות. לא אגזם. צריך לנהוג בזהירות, לא צריך לתת עילה למצרים לתקוף אותנו. רב שפירא, בלי פאניקה. המצרים מספקים לעצמם מילות משלהם. יש התנגדות לבקשת יצחק לגיוס. אם כך, הבקשה התקבלה, יגויסו 2 חטיבות שריון מתוגברות. כמו כן, בצפון נתגבר את הכוחות הסדירים. הישיבה ננעלה. להתקרות שלי. סע. הרחוב הישראלי שינה את פניו. המילים הישנות, כל העם צבא, שוב קיבלו את משמעותן מאז. ההמתנה הדרוכה היא הקשה ביותר, לעתים אף קשה מן הלחימה עצמה. ובכל זאת, המורל גבוה ורוח הצוות איתנה. ובינתיים בשדה מתחפרים ומוכנים בלא להרפות את המתח ואת הכוננות. כמה דברים בקשר לכנס המשקיעים היהודים. תדחה אותם עד שנראה איפה אנחנו עומדים. יכול להיות שיהיו לנו הוצאות בלתי צפויות, אם אתה מבין למה אני מתכוון. עכשיו יש עוד דבר. דיין, הוא רוצה לסייר בחזית. לי זה לא נראה. למה? אדרבה, שיסייר. תצמיד לו רכב השומרים. אתה בטוח? כן, מה הבעיה? נשמע מה יש לאבו ג'ילדה הזה להגיד. אין פנינו להתקפה. אני פונה מעל דוכן זה לכל מדינות ערב ולידידינו בעולם. אין פנינו להתקפה. אין לנו כל עניין לפגוע בביטחונה של אף אחת משכנתנו. זה הזמן לפעול באיפוק ובשיקול דעת כדי למנוע הידרדרות.
מרים, מה קרה? פרצה המלחמה. לא כל כך מהר. זה טוב? נו, באמת, זה שייקספיר. שייקספיר. טוב, לא נתחיל עוד פעם את הוויכוח מי יותר גדול ומי... נו. מרים, מה הוא זומם נאצר? מה המשגז שנכנס בו עכשיו? תגידי לי. נאצר הוא כמו כלב. ככל שהוא נובח יותר, ככה הוא מאמין שהוא מסוגל גם לנשוך. כלב קטן, רעש גדול. רק שאני חושב שהוא ינסה גם לנשוך. והתפקיד שלי זה למנוע את זה ממנו. אתה רואה, אדוני ראש הממשלה? כל עוד אתה מנהל את העניינים, אני יכולה לישון בשקט. וגם אתה מוזמן. גם לך יש יום ארוך מחר. יש לי כמה גדנקים. לילה טוב. דרך אגב, אין כאן שום ויכוח. שייקספיר הוא הגדול מכולם. זו זין הזוי. שייקספיר הכי גדול מכולם. אבל פושקין יותר גדול. שמעתי אותך. ביום סגריר בצוק הצוות, ברעם תוהו מדכדך, קרנה לי דמותך הנלבבת, והתנגן לי הוד קולך. נו, שייקספיר יכול לכתוב כזה דבר. بيهددوا بالحرب اليوم بنقول لهم اهلا وسهلا احنا مستعدين للحرب. היהודים מאיימים במלחמה. אנו אומרים להם אהלן וסהלן. אנחנו מוכנים למלחמה. הכלב התחיל עם נביחות, ועכשיו הוא מאמין שהוא גם יכול לנשוך. זה בדיוק מה שרעייתי אמרה. זה מוכיח שגם היא מבינה בכלבים. אם אנחנו לא נגיב לסגירת המיצרים, אנחנו נאבד את האמינות ואת כושר ההרתעה שלנו. חוץ מזה, אנחנו זיהינו 2 מטוסים מצריים שביצעו גיחות סיור ליד הכור בדימונה. נאצר עלול לנצל את המצב כדי להפציץ את הכור. נו, לפתוח במלחמה בגלל מפעל טקסטיל, זה אפס קצת מוגזם, הייתי אומר, לא. הזמן, חברים, פועל לרעתנו. כל רגע שעובר שאנחנו לא נוקטים פעולה, המצרים מתחזקים ואנחנו נחלשים. אנחנו חייבים לתת מכה מקדימה. סליחה. לפחות לכבוש את עזה בתמורה לפתיחת המיצרים. אם לא, אנחנו עלולים לצאת ככלבים נובחים שלא נושכים. ג'ונסון ביקש מאיתנו להמתין לפחות 48 שעות. יש לנו ידיד בבית הלבן. אסור לנו לאבד אותו. בכוונתי לשלוח מישהו שידבר איתו ועם ראשי הממשל להוציא מהם הבטחות יותר מפורשות. לפני שאנחנו משיגים את תמיכת האמריקאים, אין מה לדבר על מכה מקדימה. מישהו רוצה להוסיף עוד משהו? ישיבה ננעלה. אדוני ראש הממשלה. כן. אפשר? ודאי. בדבריך קודם אמרת שבכוונתך לשלוח מישהו לדבר עם הממשל. מי זה המישהו הזה? צריך להיות מישהו שיפתח את הדלתות, אתה יודע, ובעיקר את הלבבות. אני חשבתי על גולדה, שהיא הרי אמריקאית. עם כל הכבוד והערכה, נדמה לי שזה תפקיד של שר החוץ. אם אדוני רוצה להחליפני בגולדה, זכותך. תוך דקות אניח על שולחנך את מכתב התפטרותי. נו שוי, תיסע אתה. חשוב. כן. שתדגיש בפני ג'ונסון שפתיחת המצרים היא חשובה. אבל ריכוזי הכוחות המצריים בסיני זה איום קיומי. יש לי בקשה קטנה אליך. לא כולם שם בוגרי קמברידג'. אתה יודע, ג'ונסון הוא בסך הכל ג'לוב שגדל בחווה בטקסס. דבר איתו באנגלית שהוא יוכל להבין. אנצור את דבריך בליבי.
כל החיים. מקווה שג'ונסון יביא איתו מתורגמן. גם מפלגות אחרות ישבו על המדוכה. הנהלותיהן ומוסדותיהן המוסמכים דנו במצב ונפגשו עם נציגי מפלגת העבודה. להחליף את לוי אשכול, ראש הממשלה ושר הביטחון, בדוד בן גוריון. לוי אשכול אינו מתאים לתפקיד של שר הביטחון. מי זה? היא לא. זה הרוח בכל העיתונים. קרויס וגיברס נהיו כולם. והכי מצחיק שהם רוצים בחזרה את בן גוריון. הרי הוא נשבע שהוא לא יושב איתי ביחד. חוץ מזה שהוא גם נגד מלחמה, כמו שהבנתי. אשכול, מהיום אתה מפסיק לקרוא את העיתונים. זה מפריע לך להתרכז בדברים החשובים. תן לעיתונאים לכתוב, ואתה תעשה מה שצריך. הכלבים נובחים והשיירה עוברת. ואל תשכח לקחת את הכדורים. הלוואי שכולם היו כמוך. אני יותר מכולם. אני אשתך. כן, היה לי מזל. מזל גדול מאוד. נכון. אחרת היית רודף אחרי כל אחת שזזה וממשיך לעשות מעצמך צחוק. שטויות, את מדברת. גם לי, לוי. מה? היה מזל גדול שפגשתי אותך. תשמע, לי יש איזה עניין. דיבר איתי הבוקר דוקטור גילון, קצין רפואה ראשי. רבי נפס מרגיש לא טוב. תצטרך לצאת לכמה ימי חופש, שיאלץ להיעדר. את הפיקוד על הצבא ימלא בינתיים מייזר. נורדוס עוד גפלט מר. שווה לערבים כמה דיוויזיות. בוא ניכנס. את כל השטח לבתי קברות. מה אני אומר? אדוני ראש הממשלה, מר בגין רוצה לדבר איתך. כן. תתחבק. נו, בוס וילטאית, רוצה להצטרף לממשלה, בגין? אדוני ראש הממשלה, אינני יודע מאיפה להתחיל. מהסוף? הכי כדאי תמיד להתחיל מהסוף. תראה, המצב מורכב. העם איבד את הביטחון. נחוץ מנהיג שיחזיר את הביטחון לעם. אתה מדבר על בן גוריון. הוא יהיה ראש הממשלה וגם שר הביטחון ואתה תהיה סגנו. אנחנו כבר דיברנו איתו. הוא בהתחלה סירב, רק בסוף הוא התרצה. תראה, אם תסכים, אנחנו מוכנים להצטרף לממשלה. בעיתות מלחמה אין קואליציה ואופוזיציה. כולנו קואליציה. אני אומר לכם מיד, שני הסוסים האלה, בן גוריון ואני, לא נמשוך יותר את העגלה הזאת יחד. עוד משהו. ישנה עוד אופציה, דיין. הוא יחליפך כשר הביטחון, אתה תישאר כראש ממשלה. גם המפד"ל תומכים בדבר. זה נכון? כן. גם המפד"ל יתמוך בממשלת ליכוד לאומי. מינוי דיין יאפשר לנו לצרף גם את חירות וגם את הליברלים לממשלה. אתה עדיין תהיה ראש הממשלה ראשון בין שווים. אני מבטיח לחשוב בעניין הזה. אני שמח. כמובן, אני לא מבטיח לקיים. תודה שבאת לבקר, בגין.
תודה לך על הזמן. הלך הזרזיר אצל העורב. נהיה לי פתאום בן גוריוניסט, הבגין הזה. 30 שנה מרר לו את החיים בן גוריון. 30 שנה. ושפירא? נגד מלחמה ובעד דיין. הרי זה דבר והיפוכו. תשיג לי דחוף את דיין. אני רוצה להיפגש איתו מיידית. הזעקת אותי באמצע סיור. קרה משהו? לא קרה שום דבר. רציתי לשמוע את ראש המחאה. ממה שהספקתי לראות, כללית, המערך נראה טוב. הבעיה היא ההמתנה. זה פוגע בחיילים ובמורל. החיילים מפקפקים בהנהגה. אתה מתכוון אליי? לא אמרתי, אני מדבר על תחושה כללית. מישהו העלה איזה רעיון לצרף אותך לקבינט הביטחוני כשר ללא תיק. תגיד לאותו מישהו שאין לי שום כוונה למלא שום תפקיד של יועץ. איך אתה קורא לזה? אייצה גיבר. אני לא אמלא שום תפקיד שאין בו תוכן ויכולת השפעה. כמו שר הביטחון למשל? זה אתה אמרת. המילים האלה לא יצאו מהפה שלי. אני אסתפק בפיקוד על חזית הדרום. זה לא יעבור, אני כבר בדקתי זה עם גביש. וזה לא הזמן עכשיו לזעזועים פנימיים בצבא. אז תגיד לי איזה תפקיד אתה רוצה שאני אמלא, ואני איתך. אחרת תגיד לחבר'ה שישריינו לי את הנגמש. משה, מהי המלצתך? יש לי 3 המלצות. לתקוף, לתקוף ולתקוף. נשקול כשיגיע הרגע. נקווה שזה לא יהיה מאוחר מדי. לאיש הזה בעין אחת יש יותר כוונות נסתרות מאשר למישהו אחר בשתי העיניים. שלום אשכול. זה אורח. מה שלומך? ברוך הבא. תודה. טוב שבאת. אורח מברית המועצות, מזל שנתנו לך לצאת משם, מה? לפני שככה כולם יגיעו, רציתי לומר לך בינינו. תודה על ההצעה שלך, אבל אני לא אוכל לקבל אותה. העם רוצה מישהו אחר לתפקיד. אל תזדרז. קח את הזמן, תחשוב קצת, אל תזדרז. לא. החלטתי היא סופית. אני לא אוכל למלא תפקיד על תקן של פשרה. יגאל אלון, פשרה? יגאל אלון, מפקד הפלמ"ח, פשרה? העם חושב אחרת ואתה יודע את זה. תודה. שיהיה בהצלחה. המצרים ממשיכים לתגבר את כוחותיהם בסיני, ואנחנו יודעים שהדיוויזיה הרביעית, ספינת הדגל של השריון המצרי, כבר נמצאת שם. אתמול נאצר אמר בעיתון אל-ערם, אם נותקף, ישראל תושמד. יש לקרוא לילד בשמו. גם אם הפנייה האמריקאית הביאה בינתיים לתחיית המתקפה המצרית, עניבת החנק סוגרת עליהם. וכל יום שעובר היא מתהדקת יותר. כולם מסכימים. עיקר האיום הוא לא בסגירת המצרים, אלא בריכוז הצבא המצרי בסיני. אדוני ראש הממשלה. מיניסטר אבן, ברוך הבא. נו, הייתה לך טיסה ארוכה. אני ישנתי כל הטיסה. אם ככה, פתח פיך ויעירו דבריך. נפגשתי עם ג'ונסון, ומצאתי בו ידיד ומשענת לישראל. הוא נחוש בדעתו להרכיב ארמדה בינלאומית שתפרוץ את המיצרים. הוא מתנגד לכך שנפעל על דעת עצמנו. יש בעמדתו משום ההיגיון.
ואני נוטה לצדד בה. אנחנו חוזרים ואומרים שסכנה אמיתית היא ריכוזי הצבא המצרי בסיני. לא מבין מדוע הם כל כך מתעקשים על המצרים. לפי התרשמותי, הביון האמריקאי לא מקבל את גישתנו. הם סבורים שלא נשקפת סכנה לישראל מהכוח המצרי בסיני. אני בוחן את הנושא בעיניים צבאיות. ראש הממשלה צודק. עיקר הבעיה כרגע הוא ריבוי הכוחות המצרי בסיני המהווים איום על קיומנו. אין לי ספק שביכולתו של צה"ל להנחית מכה מוחצת על השריון וחיל האוויר המצרי, וזאת על טהרת העבודה העברית בלבד ובלי סיוע מבחוץ. יגאל, welcome home. ביקור ביחידות צה"ל בדרום. את פני ראש הממשלה ופמלייתו קיבלו אלוף פיקוד הדרום ומפקד גייסות השריון. ועתה נאזין לדבריו של ראש הממשלה ושר הביטחון, מר לוי אשכול. אזרחים יקרים, הממשלה קיימה היום ישיבה לדיון במצב. הסכנה נשקפת לישראל לרגל הריכוז של צבא מצרים בסיני היא במלוא תוקפה. ממשלת ישראל מגלה את דעתה כי חסימת מיצרי טיראן בפני הספנות הישראלית כמוה כמעשה תוקפנות כלפי ישראל. הממשלה שמעה מפי שר החוץ דוח על שיחותיו עם נשיא צרפת, ראש ממשלת בריטניה ונשיא ארצות הברית. כמו כן, נקבעו קווי פעולה להסגרת... עדי, מה זה? מה זה, עדי? אדוני, אנחנו בשידור חי. קווי פעולה להזזת הריכוזים. קווי פעולה להזזת הריכוזים. בבקשה. כמו כן, רגע, איפה זה? נקבעו קווי פעולה להזזת הריכוזים הצבאיים מגבולה הדרומי של ישראל ולפעולה לשמירת זכויותינו הריבוניות. שמענו את דבריו של ראש הממשלה ושר הביטחון, מר לוי אשכול. עמק, ראש ממשלה דמיקולו. רגע, מה קרה? אז ראש הממשלה לא דיבר מי יודע מה. שופט לפי המעשים שלו, לא לפי הדיבורים. די לגמגום! די לגמגום! די לגמגום! די לגמגום! די לגמגום! די לגמגום! די על הביטחון! די על הביטחון! די על הביטחון! די על הביטחון! נשות וינזור העליזות, כך אומרים, מכנה ראש הממשלה את קבוצת הנשים הפועלות למען מינויו של דיין. נמצאת איתי כאן יעל, אחת מהמארגנות של ההפגנות האלה. יעל, מה תגובתך? כן, נשות ווינסדור, זה שם של מחזה של שייקספיר. אבל אנחנו לא בתיאטרון, אנחנו במציאות. כולנו עוקבים אחר ההתנהלות המהוססת של ראש הממשלה מאז פרץ המשבר. התנהלות שהגיעה אתמול לשיא בנאומו המגומגם ברדיו. ישראל צריכה היום אדם בעל יכולת עם קול ודיבור ברור, עם כושר החלטה. יש רק אדם אחד כזה בישראל, משה דיין! כן, תראה, בעלי מגויס, אני יודעת מה חושבים בצבא. התגובות לנאום היו קשות. כמה חיילים אפילו פרצו בבכי. כולנו, ובמיוחד החיילים שלנו, נרגיש הרבה יותר בטוחים כשמשה דיין יתמנה לשר הביטחון, וזה גם יטיל פחד על האויב שלנו. תודה רבה ליעל. די לגמגום! די לגמגום! הביאו לנו את דיין, הביאו לנו את דיין, הביאו לנו את דיין, הביאו לנו...
הקמתי את חברת מקורות, יזמתי את המוביל הארצי, השגתי מטוסים מארצות הברית. כל זה כאין וכאפס לעומת גמגום אחד קטן ברדיו. אני לא מבינה מה קרה. מה כבר קרה? ראש הממשלה קרא מתוך נייר שמישהו הכניס בו שינויים רשלניים ולא הגיוניים. אז הוא התבלבל. אפילו משה חובב היה מתבלבל עם טקסט שכזה. אשכול, תחזור לעצמך. עדי, תפעיל את העיתונאים, תדגיש שראש הממשלה ייבחן על פי מעשיו ולא על פי יכולותיו כקריין ברדיו. אני עשיתי את זה, אבל הם נוהים אחרי העם, והם מדגישים את הגמגום שלו. אז תנסה שוב. תמצא עיתונאי רציני אחד ותבטיח לו סקופ. הרי מספיק שעיתונאי רציני אחד יכתוב, וזה ישים את כל העניין הזה בפרופורציה הנכונה. אם אתם שואלים אותי, מה שאותי הכי מדאיג זה ההשפעה של הנאום על הצבא. יש שם כמה חבר'ה שממש לא מרוצים מהעניין. עדי, תקבע לי פגישה במטה הכללי. שלום רב. שלום רב. שלום חבר'ה. שלום רב. רבותיי, ראש הממשלה בא לשמוע את דבריכם וגם להשמיע את דברו. אתה רוצה לפתוח? כמו שאמרת, יצחק, קודם אשמע, אחר כך אשמיע. איזה? אנחנו עוסקים בשתדלנות. אנחנו צריכים לצאת להתקפה ומיד. ההמתנה היא בעוכרינו. היא משדרת חולשה. חוץ מזה יכול להיות מצב שהאויב יתקוף אותנו ראשונים ואז בכלל נאבד את גורם ההפתעה. מה שכבר כמעט קרה לפני כמה ימים. אני לא מבין ממה אתם חוששים. הרי רק לפני חודש הפלנו לסורים 6 מטוסים. בנינו תוכנית תקיפה של חיל האוויר, שמבוססת על הפתעה, ואמורה להכריע את המערכה כבר בשעות הראשונות. ככל שנמתין, יהיה יותר קשה לבצע אותה. היא עלולה לדלוף. הצבא מגויס, אבל לא מופעל. המשק מושבת. יש לי שאלה אחת אליך, אדוני. כמה זמן להערכתך מדינת ישראל תוכל להתקיים במצב הזה? אנחנו מנסרים במו ידינו את הנשק החזק שלנו נגד הערבים, הפחד מאיתנו. וצריך לזכור גם את התערערות רוח העם עקב אי החלטה. יש לנו צבא חזק, שיכול לעשות את העבודה, אבל ההססנות שלך תוביל אותנו לאלפי הרוגים. ג'נטלמן. מוסכם על כולנו שהמצב מורכב. בואו נאמר שאנחנו מחליטים עכשיו לתקוף ומשמידים את הצבא המצרי. זה לא סוף פסוק. הוא ישתקם מחדש. לא תהיה תקומה למדינת ישראל אם אנחנו נפעל ללא תמיכת ידידותינו. בעיקר כשהרוסים כל כך נגדנו. תשמעו, היה אצלי לפני כמה ימים, באמצע הלילה, השגריר הרוסי בא אליי עם איגרת מברז'ניה וקוסיגין, מלאה באיומים. עליכם להסתכל על המצב לא רק בעיניים צבאיות, אלא לראות את המצב הכולל. להתבונן גם ביתרונות שבהבלגה. לפחות עד שארצות הברית תביע תמיכה בכל סצנריו אפשרי. אבל אני חייב לומר שבסך הכל אני יוצא מפה מעודד. עדיף סוסים שצריך לרסן אותם, מאשר סוסים שצריך לדרבן אותם. כל מה שאני מבקש זה קצת גדלות. קצת סבלנות. זהו. תודה רבה. תודה רבה, חברים. תודה לכם. שלום, תודה. תודה רבה. טוב, רבותיי. אדוני ראש הממשלה, המדינה מדרדרת. אתה לא צריך לא את דיין, לא את בן גוריון. תן פקודה, וצה"ל יעשה את העבודה. אתה תיכנס להיסטוריה. דומני שהבהרתי את עמדתי. אתה עושה טעות פטאלית.
ימים יגידו. אייזר, אתה יצאת מדעתך? אתה תירגע ותתנצל. בוא, עדי, נלך. מידלה, תחזרי לעבודה. ליאוד רוצה להיות רמטכ"ל. הוא רמטכ"ל לא יהיה. נו, כל הגדולים של המפלגה פה. מה? חברים, אני אשתף אתכם בסוד שלחתי את ראש המוסד מאיר עמית לפגישה עם ראשי הפנטגון וה-CIA. הם מאוד מעריכים את מאיר שמה. אני מקווה שהוא יחזור עם בשורות טובות. במפד"ל מאיימים לפרק את הקואליציה אם דיין לא ימונה לשר הביטחון. מה? אדוני ראש הממשלה, אני לא בטוח שעמית יצליח יותר מאבן. האמריקאים עסוקים בווייטנאם, אנחנו לא כל כך מעניינים אותם. גם חירות והליברלים מתנים את הצטרפותם לממשלת האחדות הלאומית בכך שדיין ימונה לשר הביטחון. אני לא מבין. עד לפני כמה ימים התנגדתם למינוי דיין. מה קרה עכשיו? יש תסיסה בסניפים, שלא לדבר על העם. הלחץ עלינו הולך וגובר. אין בכם שמץ של פלדה להגן על חבר לדרך. לפחות דבר אחד טוב עשה לי נאצר. מה? בזכותו אני מגלה את פרצופם האמיתי של מי שאמורים להיות החברים האמיתיים שלי. לוי, אם לא תעביר את משרד הביטחון למשה דיין, ההיסטוריה לא תוקיר אותך. תודה. זהו אני, לוי אשכול, או משה דיין. אחד נולד בכפר קטן ליד קייב, שני נולד בארץ וגדל בנהלל. כשהם מסתכלים עליי, הם רואים את מה שהם רוצים לברוח ממנו. כשהם מסתכלים עליו, הם רואים את מה שהם רוצים להיות. אני צריך לוותר וזהו. לפעמים כשאתה עוזב משהו, אתה משיג יותר מאשר אם אתה נדבק אליו. אתה מרים ידיים מהר מדי. איפה האשכול שאני הכרתי? זה שעמד מול בן גוריון ולא נתן לו לכופף אותו. בן גוריון זה היה נרשקה, שטויות. כן ועדה משפטית, לא ועדה משפטית, וגם כל המפלגה ניצבה מאחוריי. עכשיו מדובר בגורל המדינה, ואני לבד. אתה ראש הממשלה הראשון שהוזמן לבית הלבן. אפילו בן גוריון לא הוזמן לבית הלבן. אתה הראשון שהשגת נשק מהאמריקנים, אתה בנית את הצבא. אז מה?
תוותר עכשיו לדיין כדי שהוא ייקח את כל הקרדיט והערכה שמגיעים לך? זה מנהגו של עולם. יש כאלה שעושים את העבודה השחורה, ויש כאלה שלוקחים את הקרדיט. אם אתה תוותר לו, אתה תעשה טעות גדולה. את ההחלטה הכי חשובה והכי נכונה בחיים שלי כבר עשיתי. אז טעות אחת, לא נורא. איזו החלטה? טוב, במקרה ההוא באמת לא הייתה לך ברירה. אבל במקרה הזה יש לך ברירה. תעמוד על שלך. תאיים בהתפטרות. לא, זה רעיון לא טוב. יש יותר מדי אנשים שמחכים לזה. אני לא הולך לתת להם את התענוג הזה. אשכול? אשכול, אתה בבית? אשכול? משרד ראש הממשלה, בוקר טוב. שפרה, זו מרים. אפשר לדבר עם ראש הממשלה? אני מצטערת, ראש הממשלה עסוק עכשיו בישיבה, הוא ביקש לא להפריע לו. את רוצה שאני אמסור לו משהו? כן, תגידי לו בבקשה לא, רק שיצלצל אליי כשהוא יוכל. בסדר, אין בעיה. אני מרגיש כאילו אני הולך לחתוך לעצמי את היד. בשחמט. לפעמים כדי להציל את המלך, צריך להקריב את המלכה. המלכה זה משרד הביטחון והמלך זה ראשות הממשלה. בדיוק. זה מהלך מסוכן, אבל לפעמים חייבים לעשות את זה. הוא הגיע. שייכנס. אדוני ראש הממשלה, עשית מעשה אציל. ההיסטוריה תוקיר אותך על כך. זהו, נראה. או שיכירו אותי, או שיגידו שהייתי אידיוט הכפר. הכנתי נייר שמגדיר את הסמכויות בינינו. כל החלטה על יציאה למלחמה, או לכל פעולה צבאית, טעונה אישור שלי. מקובל עליי, לא חשבתי אחרת. אדוני ראש הממשלה, בהצלחה לשנינו. ולכל עם ישראל. בהצלחה. משה, תאמר לי, כשיצאת אז לסיור בחזית, כבר אז תכננת את המהלך? אדוני ראש הממשלה, בהצלחה לכולנו. זו אשתך, אתה יכול לקבל את השיחה? תעבירי לי אותה. ניסיתי להשיג אותך. רציתי לחזק אותך בקשר לדיין. את מתכוונת לשר הביטחון החדש.
מה? ויתרת? מרים, זה לא ביני לבינו, זה ביני לבין העם. העם רצה דיין, העם קיבל דיין. אמרתי לעצמי, היסטוריה, תעשי את מה שאת רוצה ותעשי את זה מהר. אני מקווה שאתה יודע מה אתה עושה. להתראות, מרים. נו, אז איך אני בתור שחקן שח? בשעת משבר ומבחן קמה במדינת ישראל ממשלת ליכוד לאומי שכללה כמעט את כל סיעות הבית. רבותיי, בגין. סליחה על השעה המאוחרת, אבל העניין אינו סובל דיחוי. בואו, ניגש ישר לעניין, נשמע את דיווחו של מאיר, שחזר עכשיו משליחותו בארצות הברית. מאיר. אדוני ראש הממשלה, רבותיי השרים, כידוע נפגשתי עם ראש ה-CIA, ריצ'רד הלמס, שר ההגנה רוברט מקנמרה. מה עם ג'ונסון? איתו לא נפגשתי, אבל הוא ידע שנפגשתי עם מקנמרה. מכל האישים שדיברתי איתם, הבנתי שאין לנו מה לבנות על האמריקאים בשלב זה. הם לא יארגנו ארמדה. אבל הם גם לא ישבו שבעה אם אנחנו ניקח את היוזמה לידינו. מקסימום נחכה שבוע עד שהאונייה שלנו תעבור במיצרים. אם יעצרו אותה, נתחיל במערכה. מאיר, אני מתפלא עליך. הרי ברגע שנעביר אונייה דרך המצרים, המצרים ידעו שאנחנו מתכוונים לתקוף ויפתחו באש ראשוני. אני רוצה לומר רק דבר אחד. מוטב שיגנו אותנו ונחיה, מאשר ישבחו אותנו ונמות. דברים כדורבנות. ג'נטלמן, נדמה לי שכולנו מבינים איפה אנחנו עומדים. עשינו ככל יכולתנו למנוע מלחמה. התרוצצנו בכל העולם. נפגשנו עם כל מי שרק אפשר. שום דבר. כלום. גורנישט מתגורנישט. לא נותר לנו אלא לעשות את מה שאף אחד לא יעשה בשבילנו. זיווה, אילן, סליחה על ההפרעה, אבל יש לנו ביקור של אישיות. שלום. שלום, שלום. אמרו לי שאם אני רוצה להתעודד, שאני אבוא לבקר את הפצועים. באיזו גזרה נפצעת? ליד בית הספר לשוטרים. חטפנו הפגזת מרגמות ונפצעתי בבטן, אז פוניתי לכאן. ואיך אתה מרגיש עכשיו? לאט לאט. אתם צריכים משהו? משהו חסר לכם? לא, שום דבר לא חסר לנו. תודה. בזכות בחורים שכמוך קיימת מדינת ישראל. חזק ואמץ. תודה. תודה שבאתם. תודה לכם. תודה לכם. תשמרי עליו. וגם עליכם. תודה. רק רגע, אדוני. גם אני רוצה להגיד לך תודה. לי? מה אני עשיתי? ישבתי במשרד. אני מדבר על תקופת ההמתנה. רק כשהבנת באמת שאין ברירה, הצבא קיבל את הפקודה. והידיעה הזאת שיצאנו למלחמת אין ברירה,
הייתה הנשק העיקרי שלנו. בזכותו ניצחנו. תודה, ידידי, חיממת את ליבי. חזק ואמץ. תודה. החלמה מלאה. תודה. בשעה טובה.